רעלת הריון, באנגלית פרי-אקלמפסיה, היא מחלה המופיעה בנשים הרות בלבד, כמעט ב-100% מהמקרים לאחר שבוע 20 של ההיריון, ולעולה לסכן הן את האם והן את העובר. שכיחות רעלת הריון בארץ הינה כ3-5% מכל ההריונות. בעבר סברו כי מקורה של המחלה ברעלן הנמצא בגוף, ומשם השם רעלת הריון. אנו יודעים היום כי בהנחה הזאת יש מידה מסוימת של אמת, שכן אנחנו סבורים כי רעלת הריון נובעת בין היתר מחומר מופרש מהשליה לגוף האישה. הבחנת רעלת הריון. הסימנים השכיחים לרעלת הריון הם יתר לחץ דם והפרשה חריגה של חלבון בשתן, מעל 300 מיליגרם ב-24 שעות. ההפרשה הזו נקראת פרוטאינוריה, פרוטאין חלבון, אוריה, נוכחות בשתן. לעתים רחוקות יותר ישנה הפרעה בתפקוד מערכות נוספות בגוף, כגון תפקודי כליות, קרישה, הפרעה נוירולוגית, כבד ועוד. המחלה מתאפיינת בהופעה חדשה של לחץ דם בערכים גבוהים, שווה או מעל ערך סיסטולי הגבוה מבין השניים של 140, או ערך דיאסטולי הנמוך מבין השניים מעל 90. חשוב שמדידת לחץ הדם תיעשה בישיבה, לאחר מנוחה בת לפחות 10 דקות, תוך שימוש בשרוולית המתאימה בגודלה לממדי הגוף של האישה. יש צורך בלפחות בשתי מדידות חריגות בהפרש של כמה דקות זו מזו. כמו כן, על מנת למדוד את כמות החלבון בשתן, יש לבצע איסוף שתן לחלבון במשך 24 שעות. לצורך בדיקה זו, עלייך לפנות לצוות הסיעודי במרפאה, לצורך קבלת מכל בו יש לאגור את השתן המופרש במשך יממה שלמה. בתום היממה, יש להחזירו למרפאה לצורך שליחתו למעבדה ומדידת כמות החלבון אשר הופרשה בשתן במשך 24 שעות אלו. רעלת הריון הינה אחת ממחלות יתר לחץ הדם העלולות להשפיע על כ8% מכלל ההריונות. כמובן שאין חומרת כל מחלה זהה לאחרת, וכעת נתאר את המחלות העיקריות. יתר לחץ דם הריוני מופיע בדרך כלל בחצי השני של ההיריון, משמע החל משבוע 20, ומדובר ביתר לחץ דם גריידה ללא הפרשה מוגברת של חלבון בשתן. מלבד ההשפעה המזיקה שיש ללחץ דם גבוה על הגוף, במקרים מסוימים יתר לחץ דם עלול להידרדר או להתפתח לכדי רעלת הריון בעצמו. יתר לחץ דם כרוני. כשמו כן הוא, יתר לחץ דם הידוע עוד לפני ההיריון, מלווה את האישה גם בחציו הראשון של ההיריון, משמע לפני שבוע 20, וממשיך לפחות 12 שבועות לאחר הלידה. רעלת הריון משנית ליתר לחץ דם כרוני. כפי שציינו, לעתים יתר לחץ דם כרוני יתפתח לכדי רעלת הריון. מהן התופעות המעלות חשד לרעלת הריון? רעלת הריון יכולה להופיע בצורות שונות ובדרגות חומרה שונות, כאשר הסימנים האופייניים והנפוצים ביותר הינם להלן. כאמור, לחץ דם מעל הערכים התקינים והפרשה מוגברת של חלבון בשתן. הופעת בצקות בעיקר ברגליים, בידיים ובפנים. עלייה חדה במשקל, שכאשר משקל האישה עולה ביותר מקילוגרם אחד בשבוע, הנובעת מצבירת נוזלים. סיבוכי רעלת הריון. אחד הסיבוכים של רעלת הריון הינו עליית לחץ דם מצד אחד, אך ירידה בזרימת הדם השלייתית לעובר, אשר עלולה לפגוע בקצב גדילתו התקין מצד שני. סיבוך נוסף ומסוכן יותר הינו אקלמפסיה, פרכוסים הדומים להתקף אפילפטי. כפי שציינו בהתחלה, רעלת הריון נקראת פרה-אקלמפסיה, משמע לפני האקלמפסיה. אולם אם הרעלת מדרדרת ומתבטאת בפרכוס, זוהי האקלמפסיה. זהו מצב חירום המסכן את חיי האם והעובר, אשר ניתן לטיפול אך בעיקר חשוב למונעו. רעלת הריון חמורה. רעלת הריון חמורה, כשמה כן היא, הינה מצב חמור יותר ומסכן חיים אף יותר מהרעלת. היא מתבטאת במעורבות של מספר מערכות בגוף ומאפיינים חמורים יותר מהרעלת הרגילה. מאפיינים אלה כוללים לחץ דם שווה או מעל 160/110, כאב ראש אשר אינו מגיב למשככי כאבים ביתיים כגון אקמול או אופטלגין, אשר שניהם מותרים לשימוש בהיריון, טשטוש ראייה, או כאבים בחלק העליון של הבטן, בעיקר ברביע הימני העליון. הפרעה בתפקודי כליות, אשר מתגלה בבדיקות דם, הפרעה מעבדתית הכוללת תעשיות דם נמוכות מ-100,000, עלייה באנזימי כבד למעל מפי 2 מהנורמה, או הרס של תאי דם אדומים, נקראת המוליזה. כמו כן יכולה להופיע בצקת ריאות. כאשר אחד המאפיינים האלה מופיע בנוכחות רעלת הריון, השאיפה היא להילד את האישה בהקדם, לעתים אף בניתוח קיסרי במידת הצורך. רעלת הריון נפוצה יותר בהיריון ראשון. גורמי סיכון עיקריים נוספים הם נשים עם יתר לחץ דם כרוני, נשים עם מחלה כרונית עלולה לפגוע בכלי דם כמו סוכרת טרום-הריונית, לופוס ומחלות כליה, הריון מרובה עוברים וכו'. האם מדובר במחלה תורשתית? לצערנו התשובה היא בהחלט כן.
ידוע שנטייה לפתח רעלת הריון הינה תורשתית, ונשים שאימותיהן חלו ברעלת הריון נמצאות בסיכון יתר לחלות במחלה בעצמן. הטיפול ברעלת הריון. הטיפול היחיד והיעיל ביותר לטיפול במחלה הוא ילוד התינוק. מועד הילוד ואופן הילוד תלויים בגיל ההיריון ובחומרת המחלה. כמובן שבמקרים של רעלת הריון קלה, בדרך כלל נסתפק במעקב צמוד והדוק אחר האישה, באשפוז בבית החולים במחלקה להיריון בסיכון, בתקווה להגיע לשבוע 34 לפחות. בדרך כלל אין צורך בטיפול תרופתי להפחתת לחץ הדם, אלא במקרים של ערכי לחץ דם גבוהים מאוד, כמו למשל 160 על 110. לעומת זאת, במקרים של רעלת הריון חמורה, ההמלצה כמעט בכל המקרים הינה יילוד מיידי, ואף בשבוע הריון צעיר מאוד, על כל המשתמע מכך כלפי העובר אשר ייוולד פג. לשמחתנו, במרבית המקרים רעלת ההריון אינה מתפרצת בשבועות צעירים, אלא לקראת המועד, משמע לקראת שבוע 37. אבל יש להדגיש ולציין כי במקרים מסוימים, לא מועטים בכלל, הרעלת לא תעבור מיד לאחר הלידה, אלא בחלוף ימים ואף שבועות. לכן חשוב להשגיח אחר האישה אשר סבלה מרעלת הריון גם במהלך משכב הלידה, משמע 6 שבועות לאחר הלידה. בנוסף, כפי שציינו, הסכנה העיקרית ברעלת הריון הינה האקלמפסיה או הפרקוס. לצורך מניעת הפרקוס, המסכן כאמור את חיי האישה ההרה ועוברה, אנחנו מטפלים בתרופה הנקראת מגנזיום סולפט במתן תוך ורידי. הטיפול במגנזיום עשוי להימשך לעתים מספר יממות במידת הצורך. במשך טיפול זה יבוצע ניטור הדוק אחר תפוקת השתן ורמת התרופה בדם המטופלת. כמו כן, בהיריון צעיר מהמועד, ברוב המקרים האישה תקבל זריקת סטרואידים להאצת הבשלת ריאות העובר ולמניעת סיבוכי פגות אחרים. האם ניתן ללדת נרתיקית בזמן רעלת הריון? בעיקרון כן, אולם כל מקרה לגופו. ואם ניתן להגיע ללידה במהירות סבירה בהתחשב במצבה הקליני של האישה, בהחלט ניתן לקדם לידה נרתיקית. אולם כפי שציינו קודם לכן, לעתים לא ניתן לילד את האישה הנרתיקית בפרק זמן מספק ונבחר בניתוח קיסרי, בייחוד כאשר מדובר בהיריון ראשון, היות האישה רחוקה מלידה מבחינת תנאי הצוואר והצירים בהיריון צעיר. אין מניעה מביצוע הרדמה אזורית באמצעות אפידורל במהלך לידה נרתיקית או ניתוח קיסרי, ובתנאי שאין הפרעת קרישה משמעותית הכוללת בין היתר רמת עשיות מתחת ל-100,000. ההיריונות הבאים לאחר רעלת הריון. אישה אשר חוותה רעלת הריון בהיריונה הראשון נמצאת בסיכון גבוה לפתח רעלת גם בהיריונות הבאים. כמובן שנשים הסובלות ממחלות רקע נמצאות באופן טבעי בסיכון גבוה יותר גם כן בהיריונן הראשון וכן בהיריונות העוקבים. מניעת רעלת הריון. כיום אנו מטפלים בנשים אשר סבלו מרעלת בהיריונן הראשון במינון נמוך של אספירין 100-150 מיליגרם ביום בהיריונות העוקבים. טיפול זה נמצא יעיל בהפחתת השכיחות התפתחות רעלת ההיריון בהיריונות הבאים, אולם אינו מונע לחלוטין את תופעת המחלה. התחלת הטיפול לפני שבוע 16 ועד סביב שבוע 35, היות ואיננו מעוניינים בלידה תחת אספירין, עלול לגרום לדימום מוגבר. בהצלחה ורפואה שלמה.